רשב"י זה מצב אונליין, תמיד אונליין, ואותו אברהם הלוי הוא גם יכול להיות אונליין. אם הוא היה מגיע לרשב"י, והוא היה מגיע לרשב"י, באמת, אז הוא היה מגיע, הוא היה אונליין גם כן. הם מחזירים לו את הקליטה. הוא היה אונליין. זה שהוא לא אמר, זה שהוא אמר לכם, זה מראה שהוא במצב מחורבן, והוא לא נהיה במצב אונליין. אז מה אומר לו הרבי? הוא אומר לו, הרבי, חביבי, תתחיל להיות אונליין. אז למה אנחנו חוגגים עכשיו? בפסח אנחנו חוגגים, כי אומרים לנו, יצאו ממצרים. מעניין אותי שיצאו ממצרים. באמת, תודה רבה. לא, מעניין אותי שאני היום יוצא ממצרים. מעניין אותי שהיה בפורים, מרדכי, שהיה אסתר. לא מעניין אותי שעכשיו זה קורה. למה? זה לא תופס? מעניין אותי בחנוכה, קצת שמן זית שם לסלט. לא, מעניין אותי שהיום יש לנו את השמן הזה. זה כן עומד לפי הזמן. למה אנחנו חיים את רשב"י? למה מגלה לנו שיש מצב כזה, יכול להיות מצב שגם הכי מחורבן אתה נשאר אונליין. וזה שיגעון גדול. כי המציאות היא מראה שבאמת פקד. באמת מצב מחורבן, מצב אבוד. המציאות מראה מצב אבוד. אבל אומר לך, לא משנה מה המציאות מראה. זה לא קשור לזה. זה לא, יש לך, אתה יכול להיות אונליין פול פאוור. ברמה כזאת שאתה יכול לשים את כל העולם להפוך. וזה אנחנו מאוד משמח. יש לך יום, כמו שגלצל אמר, שהעבודה של רשב"י מאיר בעולם. גם אותה. שהעבודה של רשב"י מאיר בעולם. זאת אומרת, המצב שאני יכול להיות אונליין, היום זה נמצא. ואני יודע שאני אתמול או במצב רגיל לא כל כך אונליין. אבל יש לי פתאום הזדמנות עכשיו לקפוץ על העגלה ולקבל כוח, איכשהו, לחפש כל אחד עם הדרכים שלו, כל אחד עם הטקטיקה שלו, כל אחד עם הלוקוס שלו. זה רשב"י היה לוויתן. רשב"י כתוב לוויתן. זה עגל ציילר, אתה מבין? זה יותר זה לבן, אתה מבין? נראה טוב. זה, אתה מבין למה אנחנו שמחים? לוקוס זה המלך שלו. למה שמחים? כי זה מצב שאני יכול להיות תמיד אונליין. פשטייס? או פשטייס.